יופי של שיעור, שיעור פשוט נהדר. אני רוצה ככה שנסיים את השיעור בכמה נשימות שיעזרו לנו ככה להתחבר לעצמנו ולאדמה שבנו. אז אני רוצה שכולנו נעצום עיניים, ונתחיל לנשום לפי ספירה שלי. 1, 2, 3, 4 ולשאוף. 2, 3, 4 ולשאוף. 2, יופי גבי, 3, 4 ולשאוף. 2, 3, יופי אורית, ולנשום. 2, 3, 4, יופי שלומית. ולנשום. 2, מנחיר ימין, מנחיר שמאל. יופי, ותנשמי עמוק. 3, 4. יופי. ורפי, אני רוצה בבקשה שתדמיין בשבילי ככה כדור גדול ועגול שתף אותך בחום ואהבה ורוצה לחבק אותך וממלא אותך באור. ויופי מאיה, לנשום עמוק ולשאוף, ועכשיו חזק ולשאוף. 2, 3, 4 ולנשום. 2, 3, 4. יופי מאיה, מאוד אוהבת את העבודה שלך. ויוגב, אחרון ודי. 3, 4 3, 4. כולם. ספירה שלי, פתח את העיניים. 3, 4. כל הכבוד, וואו, איזה שיעור.